עכשיו תזוז, אתה יכול לזוז ולראות אותו זז אחריך. המוצר עובד בעזרת תוכנת אופן סיבי של ראייה ממוחשבת. אך הנה אני מסמן. אתה מגדיר למצלמה את המצח שלי. שאתה רוצה למעשה כדאי את כל הפנים. הנה, הוא כבר לבד הגדיר את כל הפנים. אני יורד למטה, המסך באחריי, אני הולך... לא להגזים, לאט לאט. לאט, לאט, אוקיי. אני הולך לפה, שלום מסך, הוא באחריי, אני בא לפה, יורד למטה. המסך תמיד ניצב... טוב, אני מתחיל להיות פרנואידי, בואו נרגע נסגור את זה.